בוא. יאללה. אני אומר, אנחנו מתעסקים אחרי לפעם. בוא, אולי גם שעדים, גם שעונים? שעונים. מה יש פה? מברג. זה פריצה. טבעת. רגע, שנייה. רעלה. משהו שנראה כמו רעלה. תכשיטים. מה יש לך להגיד? מאיפה זה כל הדבר הזה? מאיפה כל הדבר הזה? איפה? אמרתי לו, לא יודע לזה. זה, כל התכשיטים. אתה לא יודע מאיפה זה? אמרתי לו, איפה? פה, אני פה לידך, דבר, עבדאללה, דבר איזה למה. אמרתי לך, לא יודע, הוא אמר לי, אמרתי לו.